שחר, שחר. לא, רק שחר, רק שחר. רק שחר. לא, כולם. לימון גדול. תעשה עם הראש. עכשיו זה לימון גדול. איך נעשה בסוף? תעשה כמו אריה. לימון גדול. לימון. כמו אריה. כמו אריה. איזה הנה אריה, אתה אריה כזה קטן, תעשה אריה גדול. זהו. לא, רגע, שחר, תעשה לימון גדול כמו פיל. למה? זהו גדול, תעשה פיל ענק, גדול, שמן. לימון. תעשה חתול קטן. תעשה לימון. חתול קטן.